שלום לכם, ותודה שחזרתם לאימון היומי שלנו. היום נתאמן קצת בכפל מטריצות. בואו נתחיל. הנה התרגיל הראשון. נתונות המטריצות A ו-B שרשומות לנו כאן. מה אנחנו רוצים לעשות? אנחנו רוצים להראות שהמכפלות A, B ו-B, A מוגדרות, ולחשב אותן. אז בואו נראה. ניקח לנו את... הנה A. מה הסדר של A? זוכרים? קודם שורות, אחרי זה עמודות. אחד, על שלוש. מה הסדר של b? שלוש על אחד. כדי שהכפל יהיה מוגדר, אנחנו צריכים ששני האינדקסים שעומדים זה ליד זה יהיו שווים. זה אומר שהכפל מוגדר. אני מזכירה לכם, לא מתחילים לכפול עד שלא רואים מה סדר התוצאה. סדר התוצאה במקרה שלנו, אחד על אחד. זה היה לגבי a, b. מה קורה עם b,a? אנחנו צריכים להפוך. b, a, ולכן קודם b, שזה 3 על 1, אחרי זה a, 1 על 3. הכפל מוגדר כי שני אלה זהים, והתוצאה תהיה 3 על 3. זהו, וידאנו, עכשיו אנחנו יכולים לגשת ולעשות את החשבונות. הכתוב קצת מסתיר לנו, אז בואו נזיז אותו. הנה a, b. מה אני צריכה לעשות? שורה כפול עמודה. מה אני אקבל? 1 כפול 2, ועוד 2 כפול 3 זה 6, ועוד 5 כפול 1 זה 5, סך הכל 13. תזכרו מה קיבלנו? מטריצה מסדר 1 על 1. מטריצות 1 על 1 הן לא מספרים. ו-BA, אנחנו לוקחים מטריצה 3 על 1, כופלים ב-1 על 3, מקבלים מטריצה 3 על 3. שימו לב שהפעם קיבלנו מטריצה גדולה. שורה כפול עמודה, מטריצת שורה כפול מטריצת עמודה נותן מטריצה אחד על אחד, מטריצת עמודה כפול מטריצת שורה נותן מטריצה הרבה יותר גדולה. בואו נעשה את החשבון. איך עושים אותו? אנחנו צריכים לכפול בהתאמה ולחבר. הראשון עם הראשון, נגמר, אין יותר מה לעשות. לכן זה 2 כפול 1, זה 2. מי יושב במקום ה-1-2? שורה ראשונה עם עמודה שנייה. יש לנו רק איבר אחד לחשב, 2 כפול 2, שזה 4. מי יושב במקום ה-1-3? שורה ראשונה עם עמודה שלישית. שורה ראשונה 2 עם עמודה שלישית 5, זה בסך הכל 10. תסתכלו מה קרה כאן. למעשה, כפלתי את השורה 1, 2, 5 ב-2. קיבלנו 2, 4, 10. אתם יכולים לנחש מה תהיה השורה הבאה? 3 כפול 1, 3 כפול 2, 3 כפול 5. נכון, זה לכפול את השורה, את, את המטריצה A, במספר 3. נקבל 3, 6 ו-15. ומה תהיה השורה האחרונה? אני בטוחה שכבר שמתם לב, שזה יהיה לכפול את 1, 2, 5 ב-1. והנה סיימנו לחשב את AB ו-B,A. שימו לב אגב, שלא יצא לנו את אותה תוצאה. A, ו-B,A לא יצאו אותו דבר. אנחנו עוד נדבר על זה. של... מטריצה שלוש על שלוש, מטריצה אחד על אחד. בואו נראה את התרגיל השני. הפעם נתונות המטריצה A ו-B הגדולות האלה. לא לדאוג, אני לא אבקש מכם לא את A,B ולא את BA. זה המון עבודה. מה אנחנו רוצים לעשות? אנחנו רוצים להראות ש-A כפול B מוגדרת, ולחשב את A,B רק במקום השלוש-ארבע. לא רוצים את כל התוצאה של A,B, רק מי יושב. במקום השלוש ארבע. אז קודם כל נבדוק שהמטריצה באמת, הכפל באמת מוגדר, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. A, A,3 על 5, ו-B, 1,2,3,4,5, 1,2,3,4,5, 5 על 5. שני האינדקסים הסמוכים שווים ולכן המכפלה מוגדרת, סדר התוצאה 3 על 5. זה יהיה הסדר של a, b. עכשיו, מה מבקשים מאיתנו? רק את ה במקום ה 3 4. איך נעשה את זה? ניקח שורה 3 של A עם עמודה 4 של B, ונכפול. שורה 3 עם עמודה 4 יוצא, 8 כפול 0 ועוד 9 כפול 0, ועוד 10 כפול 1, ועוד 1 כפול 4, ועוד 6 כפול 11, סוכמים את הכל ומקבלים 80. זה הכל. רק את האיבר הזה ביקשו מאיתנו. שימו לב, אם אני רוצה איבר ספציפי במטריצה, אני לא צריכה לחשב את כל הכפל ולהצביע על האיבר, אני אחשב רק את האיבר שביקשו ממני, רק את האיבר 3-4. ותרגיל שלישי, נתונות המטריצות A, B ו-C. מה אנחנו רוצים לעשות? בואו נראה. לכל זוג מטריצות בדקו האם המכפלות מוגדרות, ואם כן, חשבו אותן. יש לנו פה כמה זוגות A, B, A, C, B, A וכן הלאה. אז הפתרון, נשים לב ש-A, C, C, A ו-B,A לא מוגדרות. אז קודם כל בואו נרשום לעצמנו את התוצאות ונראה באמת מה מוגדר ומה לא. את הסדרים, לא את התוצאות, התוצאות יבואו אחרי זה. אז A מסדר 1 על 3, B מסדר 3 על 2, ו-C מסדר 2 על 3. אז אם אני רוצה להסתכל על AC, יש לי 3 עם 2, לא מוגדר, אין לנו מה לחשב. מה קורה C עם A? אנחנו קודם נכתוב את 2, 3, לכן השלוש הזה יעמוד ליד האחד הזה. שוב פעם, גם CA לא מוגדרת, אי אפשר לחשב. מה קורה עם AB? AB מוגדר, כי יש לי 3 מול 3, אז נוכל לחשב את AB. מה קורה עם BA? 3, 2 זה B, ו-A נמצאת מצד ימין, תהיה 1 על 3. 2, 1, לא מוגדר. אז אכן, A, C, C, A ו b A לא מוגדרות. איזה עוד שילוב לא עשינו? B, C לא עשינו. B, יש לי כאן 2, C, יש לי כאן 2, אחד ליד השני, מוגדר. ולו הייתי רוצה לעשות C, B, מה יקרה? C, B, זה יהיה C, B. C זה 2 על 3, B, 3 על 2, האינדקסים הסמוכים זהים, אפשר יהיה לכפול, והתוצאה תצא לנו 2 על 2. זהו, וידאנו כבר את כל המכפלות, מה אפשר ומה אי אפשר, עכשיו ניגש לכפול רק את אלה שאנחנו מצליחים. אז קודם כל את AB, מה זה AB, אני כותבת את השורה, את מטריצת השורה 1, 2, 3, עם המטריצה B שזה 1, 0, 0, 1, מינוס 1, 2, ואנחנו מקבלים. 1 כפול 1 ועוד 2 כפול 0 ועוד 3 כפול מינוס 1, סך הכל נשאר לי 1 פחות 3, ו-1 כפול 0, 2 כפול 1, 3 כפול 2, מחברים הכל, יוצא 2 ועוד 6. מה התשובה בסוף? מינוס 2, 8. שימו לב, כשאנחנו עושים את a,b, a עם -B, b מוגדר, והתוצאה זה 1 על 2, ואכן קיבלנו 1 על 2. הלאה, בואו נעשה עכשיו את c,b. שימו לב לתוצאה, בסדר התוצאה, אני רואה את זה כאן, תצא לי מטריצה לפי מה שאני רואה, זוכרים? מלבן בצורת שולחן, בואו נבדוק את זה. יש לי כאן 2 על 3, יש לי 3 על 2, לכן התוצאה יוצאת 2 על 2. בואו נחסה את החשבונות, 1 כפול 1. 2 כפול 0, 3 כפול מינוס 1, אתם שמים לב שכשהתוצאה היא 0 אני פשוט לא כותבת. נראה לי שדי הבנו את הרעיון, מקבלים 2 על 2, זאת המטריצה, מינוס 2 8, מינוס 2 17. והחשבון האחרון, שוב אנחנו נבדוק את הסדר של התוצאה, יש לי כאן 3 על 2, על, 3 על 2. יש לי 2 על 3, לכן התוצאה שלוש על שלוש. המטריצה הזו תצא שלוש על שלוש. בואו נעשה את החשבונות, שוב, אחד כפול אחד ועוד אפס כפול ארבע וכן הלאה. אז האיבר במקום האחד אחד יוצא אחד, אחר כך יבוא שתיים. מאיפה מגיע השתיים? שורה ראשונה, עמודה שנייה. אחרי זה יבוא שלוש. ארבע, מאיפה הגיעה ארבע למשל? זה במקום השתיים אחד, שורה שנייה, עמודה ראשונה. וכך הלאה, ממשיכים חמש, שש, שבע, שמונה, hmm. מעניין מה יצא פה, כי אם יוצא פה תשע, זאת הדוגמנית, ואם לא, אז לא. בואו נראה מה יוצא במקום השלוש שלוש. איך מקבלים את המקום השלוש שלוש? שורה שלישית, עמודה שלישית. מינוס אחד כפול שלוש זה מינוס שלוש, ועוד שתיים כפול שש זה ועוד שתים עשרה. מינוס שלוש ועוד שתים עשרה, קיבלנו תשע. אכן, כפלנו שתי מטריצות, והנה הגיעה לנו פה הדוגמנית. תודה רבה. זהו חברים, סיימנו להתאמן להיום, תודה רבה לכם. ניפגש בשיעור הבא ונדבר קצת על A,B לעומת BA, חוק החילוף במטריצות, דבר שמאוד מסקרן אותנו. נראה לאן זה מוביל. ניפגש בשיעור הבא.